he knows that you go to your grandfather's house, so he'll drive you very soon. Чумерна. Чумерна is... Corner. Yes. Йосиф, Чумерна. Yes. Okay. Yeah. לא מזמן הגעתי לסופיה לכמה ימי עבודה. בבוקר האחרון, רגע לפני הטיסה, החלטתי לעשות את מה שסבא שמואל אף פעם לא עשה מאז שעזב את בולגריה ב-1944. לראות את הבית שבו הוא גדל. Okay, film you. Okay, no problem. This picture for me? בגלל שאוצר המילים שלי בבולגרית מסתכם בבורקס ומכבי יפו, הזמנתי במיוחד נהג מונית דובר אנגלית שיהיה גם מתורגמן. Where you come from? Israel. Israel. My sister, husband, born to Israel. Yes. אבל עם כל הכבוד לבעל של אחותו, לי היה חשוב לברר אם לאיש שיקח אותי לבית של סבא יש נפש בולגרית אמיתית, ולכן ערכתי לו מבחן קצר. What do you like more? קבבצ'יטה או בניצה? No. Not kebabchita, no banitz. No? No? שישלק. Yes, שישלק. My dad or Baba always eat kebabchita. Yes. And שישלק. שישליק. שישליק. Not שישלק. זה לא שישלק, שישליק. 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 פונדק אסה. Where's the map? We are here. Exit Yosef is this street. Okay. And now we are Čumerna. Okay. So let's go out. Here lives my grandfather, I think. There? Yeah. רחוב אקזר יוזף מספר 11. זה הבית. כאן בקומה השנייה גר סבא עד שעלה לארץ בגיל 16. I understand your father? Grandfather. Grandfather? Dado. Yeah. Dado? He's live here. כאן הוא בכלל לא היה סבא שמואל, אלא סמי הקטן, יחד עם איזי, אמא ויקו ואבא דוד, שבחיים לא פגשתי. במעט זמן שיש לי, אני רוצה לדעת איך נראה עכשיו הבית מבפנים, ומי בכלל גר כאן. בבית אין אף אחד, אבל מסביב מתחילים לגלות בנו עניין. וואלה, דווקא נראית שכונה נחמדה לגדול בה. את האמת, אפילו מזכיר את תל אביב. אותם צבעים, אותה הזנחה. This place to work or this is have been ghetto Israel, tell me. אפילו הנאצים לא הצליחו להבריח את סבא מהבית. גם תמונה משפחתית עם הטלאי נשארה. אני מחפש איזה סימן שנשאר מפעם. אולי הוא חרט משהו על איזה עץ, כתב על הקירות, אבל שום דבר. סתם בית, בלי היסטוריה נגלית לעין. לפחות מישהו בולס כאן איזה שישלק בשביל הנוסטלגיה. You know who lives here? Ne, момчето от Израел. Дедо му е роден тук и сега идва. Кореняк ли сте? Познавам добре, не местно. What's name? Sami Alkalai. Алкалай. Сами Алкалай. Виктория. Много имоти има еврейски казано, които се върнат. Много нещо. Но това било преди Втората световна, защото след... Да. Точно тия години е бил... Вече
става. А сега пита, знаете ли кой живее тук? Колко с националната следствена служба живеят. And now living here, people work like your Mossad. Should we try to knock on the door again? Very dangerous. You want to Mossad do it now, huh? להיכנס לבית כבר לא יצא לי. אני רואה הומלס מסכן וחושב כמה פואטי, סמלי וקצת פלצני יהיה לצלם אותו על רקע הבית של סבא. עד שמשהו תופס לי את העין. החולצה. גופייה מספר 4, הפועל עמק יזרעאל. Къде си купил тениска? Даде ми една жена. Where? Една жена, подарък. Надпис е на израелски. Да. Подарък ми е тази фанелка. כאילו הנחיתו אותו פה במיוחד בשבילי. פתאום אני מקבל טלפון מהארץ, מאבא, שבכלל לא יודע איפה אני. בוא'נה איזה פוקס, אתה לא מאמין איפה אני בכלל. עכשיו צירופי המקרים מתחילים להיות חשודים. מסתבר שאבא ואמא יושבים בדיוק באותו הרגע עם גיורא, זיו, סבתא שושי וסבא שמואל לארוחת צהריים. ודווקא עכשיו הם מתקשרים. סבא, אני ליד הבית שלך. אקזר יוזף. כן, אקזר יוזף. בדיוק. רק תדע שעכשיו גרים מוסדניקים בולגרים בבית שלך, אז אל תבוא, רק שתדע. אני עוצר וחושב, הרגע דיברתי עם סבא, והנה אני, נהג מונית עם קרוב משפחה שנולד בתל אביב, והומלס עם גופייה מעמק יזרעאל עומדים בכניסה של הבית של סבא. וואלה, כנראה שיש אלוהים, והוא בולגרי. אבל ההומלס ממשיך בדרכו, וגם הזמן שלי אזל. I have to fly back, so we have to go now. אני עוזב עם תחושת סיפוק, אבל עם שאלה אחת גדולה שמציקה לי. אם אני יכול, למה סבא לא חזר לכאן אף פעם? How much? How much is? 11. 11 for all the thing? 11 lev is what? 5 euro? 6 euro? 44 minutes Everything. everything. And 11 euro. 11 lev. 11 left. Nothing. Bye bye. Bye bye. And a good day.